ערב טוב לכם גבירותיי ורבותיי, וזה מהדורת החדשות הקצרצרה שלנו לערב זה. קיו היון מסופר ג'וניור מקבל קונצרט סולו. כותרת מרכזית, גברת בר רפאלי שמתחתנת היום בערב בהחלט השפיעה על מדינת ישראל. הסתובבנו קצת כדי לראות איך האזרחים והאוכלוסייה וכדור הארץ כולו בעצם מושפע מהיות בלונדה המפורסמת מתחתנת. זה מה שפגשנו בדרך. על האזרחים נשאר רגועים ונשאר במקלטים עד שנדע שהסמלה של בר רפאלי לא יתלך לך ביין. אין לה, עד שבר רפאלי חיים שלי לא עובר את החתונה הזאת. כפרה עליה, אין לה, תשכחו מזה, אין. החתונה של בר רפאלי התחילה. אתם מתבקשים לא לישון ולצאת מהבתים, וברור שלא לחשוב על הטוס לערב הזה. שיהיה לכם ערב טוב, והטמפרטורות להיום חמה רגיל. להתראות לכם, ביי ביי.